הפעם נעשה, מה זה, אתגר? או טעימות, נכון? של צ'יפסים מזויים ביפן, שפה נראה לך. הנה, בבקשה. אז יש לנו את הטעם הזה, אתם רואים לפי התמונה. יש לנו גם את הטעם הזה, אתם רואים מה זה? כן, יופי. הוא לא יודע. בגלל זה הוא כיסה את העיניים שלו, עם מטפחת הבטיח שלי. ויש את הטעם הזה, וגם טעם הזה. לקראת הסוף תדעו מה זה הטעמים האלה. יש סיכוי שאני אצליח לנקש את זה? אולי, אולי לא. זה טעמים חדשים שיצאו עכשיו בקומביני, אז אמרנו יאללה, סרטון. אוקיי. זה הסרטון, זה השקית הראשונה. רגע, רגע, הטעים הידיים. הבאתי לו מגבונים. ריח טוב יש לו הזה. כוח. תריח, תריח, בזיר אותה. מה אתה חושב? שזה ריח טוב. אה? גם אני איתן או שרק אתה? אתה. מה זה? אני מכיר את הטעם הזה, אבל... איך אני נגע בזה? רוצה להריח את השקית? כן. דה. טעם תפוח אדמה. באמת. תודה לך. כך. רגע. נו, אתה מפרק פה פירורים. זה נשבר. אתה לא יודע איך לשחק. יאללה, תאכל. זה נשבר. יופי, תאכל. לפני שזה יתפרק עוד על השפה. איך? אני לא יודע. טעם של עוף. אוקיי. בוא נעבור לדבר הבא. זה הטעם הבא. הנה זה. אתה רוצה שאני אביא לך או שאתה תדחוף ידיים? לא. כמו שצריך, תביא יד ככה, כן. אל תזיז את זה. אני לא מזיז כלום. הנה, כך. רוצה להריח את זה קצת? כן. סניף סניף? זה ריח חריף. אוקיי. או, או. לא, לא, לא. הטעם והריח שונה לגמרי. כן, אני רואה פה את הפקה. ג'י. יחסה. בלי שקית. מגיל. הריח. יש איזה ריח של חלפניו. אוקיי. הטעם של חרפניו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. הבא. לא, זה פשוט טעם של קאקי. קאקי. הוא לא מתכוון לאפרסמון, הוא מתכוון לקאקי. הבא! זה השקית הבאת, רואה? זה הקודם היה מגיל. יא? אתה מוכן? יא! תביא, יד. לא להזיז! איפה פה? לא! אחרי זה לנקות את הפירורים מהספה זה סיוט. לא אכלתי מזה כבר. לא! בלי שקית. עכשיו פתחתי. תורח. קרנצ'יות שונה, נכון? שומעים אפילו את הקרנצ'יות השונה. סוג של בשר? אוקיי. מה זה עוף? אולי? אולי, אולי. טעם מטוגן. רנה, רון... לא, אני לא מתכוון לכאילו צ'יפס מטוגן, אני מתכוון לכאילו טעם של משהו מטוגן. זה לא רע. אוקיי. הבא, זה זה. כל זה חברת קלבי, ואוכלים רק צ'יפסים, ורון אין לו מושג איזה טעם זה. הוא גם לא ראה את השקיות. זה תפוח אדמה. אחד גדול לבית לך. מי אורח? אני אורח, תריח את השקית. אני מורח מריח את האדמה. בוא נראה. יחסה. למה? אתה הרב, מה זה? צ'יפס, מה זה? דווקא זה הולך... טוב עם הטעם הזה. באמת? עם הצ'יפס, כן. אם זה צ'יפס אמיתי, ולא כזה. מה
אני יודע, אין לי מושג. אין לך מושג? לא, טעם של נייר. אבל לא טעים. לא טעים? אתה מוכן? כן. אוקיי, פתח עיניים. שקית הראשונה, בעיקרון צדקת, זה היה עוף. זה היה קיטורי. שקית השנייה, צדקת, זה היה חלפיניו עם קרים צ'יז. וואו. זה קרים צ'יז או סוג של שמנת? סאור קרים. סאור קרים, שמנת. זה היה מגעיל. כן? הריח הוא טוב, אבל טעם מגעיל. אוקיי, אחרי זה, נראה לי שזה עוף, או סוג של שניצל. אני אמרתי, משהו מטוגן. מטוגן ועוף. צדקת גם, כל הכבוד. קיבל נקודות. וזה סטייק עם רוטב. אה, זה מגעיל. רון לא אוהב גם ככה סטייק עם רוטב, הוא לא אוהב רוטב על הבשר. תריכי זה. אבל אמרתי שזה הולך טוב עם צ'יפס. לא תריכי! עכשיו את תביאי את הריח. תורי. מוכנה? כן. שקית הראשון. אבל בלי שטויות, תביא לי את ה... איזה שטויות? רון משובב, הוא עושה שטויות. אוקיי. יש לי פה כיסוי לפה. זה צ'יפס. די, לא. חיביס. תביא כבר. את רוצה לנסות? לא, נו. הולכת טעימות. שעה לוקח לו להוציא צ'יפס מהשקית. רגע, אני עושה את הולכת טעימות. הנה. אוקיי. אוקיי, יש לזה ריח חמוד, שמע. טוב, אסור לך לריח. פיין. כי את מכירה את זה, את הריח. זה החלפיניה והשמנת? לא! שקרן. טועק. זה קצת מתוק, זה מבין? מוזר. למה שמים מתוק? מוכנה? כן. אחי. לא. אחי. תביא. אני נותן. תביא. אבל ככה את. קרציה, תביא כבר. אוקיי, זה עוף. איזה? יקיטורי, זה היקיטורי. טועה? טועה. צ'יפס הבא. בבקשה. אחי. תביא. אחי. נו! אחי, אז. תשים לי את זה על היד. שמתי. שים. למה את לא לוקחת? קרצייה. נפל, הנה. מה עשית? כמעט הפלתי את זה. זה קרנצ'יות. מה זה? מה זה? זה השניצל המתוקן? לא. הכל לא, אה? יאללה. את רואה, מה אני אגיד לך? מה זה? אוקיי, אני כבר מזהה בגלל הטקסטורה שלו, זה הסטייק. לא. אבל בעיקרון אין לו טעם. טעם של שרוף, זה מה שאני חושב. כן, טעם של שרוף. זה מה שאני חושב, טעם שרוף. טוב, תהיית לי. הכל. באמת? מורדה. לא תהיית בכלל. ייי, ידעתי. רון משקר הרבה, אז אני יודעת. תביא את זה? כן. נכון? כן. אוקיי, מה הכי אהבת? לא כל כך אהבתי. כאילו ביס אחד זה לא מפריע מזה, אבל שני ביסים כבר לא רוצה יותר. זה היה מגעיל. החלפיניו והשמנת. זה ממש מגעיל. נראה לי זה הכי מגעיל. היה קיטורי? לא. זה היה קיטורי? התכוונתי לבשר. בשר? הבשר מגעיל. זה לא כזה טעים. אה? לא כל כך טעים. וואו, גאד. זה זה רעיון גרוע. דווקא זה רעיון נהדר. למה? תחשבי על זה, סאור קרים חלפני יכול להיות נחמד, אבל זה כזה מגעיל. לא תרמו את זה. אולי עם הצ'יפס אמיתי ושמנת אמיתית, עם חלפני אמיתי, אולי זה טעים. אבל בתור צ'יפס הם... או שלא שמו מספיק, כי אני אישית מרגישה רק את החלפני ומשהו חמוץ. אני טועם את הכל. אני אהבתי נראה לי את השניצל הזה. כן? לא. אוקיי.
לכם, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. סוג של, מה זה, אתגר, משחק, טעימות, משחק טעימות. תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם, יהיה לנו עוד סרטונים כאלה. טעמים כל מיני צ'יפסים מזויים. תבדקו בערוץ שלנו, הרשמו, וזה ביי! תום את זה, אני אפתח את השקית הראשונה, זאתי, בוא נראה אם רון מנחש איזה טעם צ'יפ זה. רוצה להריח? אני כבר התחלתי להריח. אוקיי. אני הולך תפוח אדמה. נהדר. לא, באמת. כך. זירות? הנה.